בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, כאן מאילת, בירת הדרום אפשר לומר, בירת חלוצת החזרה מהקורונה. בוקר טענו. טוב יערה, כן, בוקר באמת תענוג, באמת תענוג. מה שרגש אותי אתמול, אני חייבת להגיד, היינו בהופעה, היה פה הופעה לפי התו הירוק, זה מרגש. דדון, יונתן רזל פה, חוזרים לחיים, זה פשוט מרגש. פשוט מרגש. שלל ביטון רוזן. בוקר אור. בוקר אור. רומת, יהיו גם הנתונים של משרד הבריאות. כן. צפויים להיות כל בוקר, ולפחות עד אתמול אנחנו רואים ירידה, אנחנו רואים שהמאבק הזה מצליח לנו. עוד מעט אנחנו נדבר, אנחנו מול כל העולם כמובן, איזה כיף לומר את זה, איזה כיף לומר את זה. תמיד אתה אומר, וואו, תראו את הלמבורגיני שלהם, לנו אין. אנחנו יצרני רכב, תעשייה, אנחנו יצרני חיים. נדבר גם על זה, אז יהיו לנו נתונים, אבל אנחנו יכולים לומר שלפחות במשרד הבריאות מרוצים, אפשר לומר, ממה כן, כן. מרוצים ללא ספק, מתחילים לראות את השפעת החיסונים, וגם היום יש עוד יישובים בהם פותחים את מוסדות הלימוד. כל מקום שבכיתות י"א-י"ב יש למעלה מ-90% מתחסנים, החליטו באופן רוחבי, גם אפילו עם העיר האדומה, לפתוח, וזו בשורה שהיא בהחלט משמחת. ואם באמת אנחנו נראה עוד מתחסנים, מדברים על עוד כמיליון מתחסנים, כרגע שעדיין לא עשו את זה, אז ככל הנראה באמת מדינת ישראל תגיע כמעט למיצוי מלא של מתחסנים, בצירוף העובדה שמתחת לגיל 16 כרגע עדיין, ויש לנו כ-800,000 מחלימים מקורונה, אז באמת מדינת ישראל תוכל אולי להכריז כמעט בצורה מלאה שמשבר הקורונה לעת עתה לפחות מאחורינו. כן, אנחנו מקווים באמת שהמשבר יהיה מאחורינו. ראינו גם ראיית ראש הממשלה. כן, אני רוצה למסור באמת, אולי זו ההזדמנות למסור לה באמת החלמה מהירה. אני קוראת המחשבות שלך, זה לא יאמן. החלמה מהירה לראיית ראש הממשלה, פונתה לבית החולים הלילה. נאחל לה באמת בריאות איתנה במהרה. אומרים שלפי מה שנמסר הודעת ראש הממשלה, משרד ראש הממשלה אומר, דלקת בתוספתן. אז הדברים התפרסמו ונאמרו, אז נקווה שהכל יסתיים מהר. חלק מהכל ביחד, אנחנו רואים, ראש הממשלה צריך לדאוג גם לבריאות רעייתו, אבל דואג לבריאות עם ישראל. ודיברנו, לפני שנחזור לרעיון אתמול, אני חייב לומר, קצת הזוי, עם אלקין, לא מבחינתנו, כן? עם השר לשעבר, עם אלקין, אנחנו רואים מה קורה בעולם. אנחנו, כל בוקר, גם היום, שלחו לי כותרות מגרמניה, אולי אחר כך נשלח את זה שם, שנראה את זה על המסך. שוב, ישראל, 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 ישראל. אני חושב שאם עושים גוגל היום, ישראל זה מדינה כל כך קטנה, כל כך קטנה על המפה. בסופו של דבר אנחנו באמת, אני רואה עכשיו שהקמפיין של ראש הממשלה, כל פעם אומרים שראש הממשלה עושה קמפיין נגטיבי. אז יש לו קמפיין פוזיטיבי, יש לו קמפיין של חוזרים לחיים, שמביא את הדבר הזה באמת, שמראה את התוצאה של כל מערך החיסונים האדיר הזה שמדינת ישראל הביאה. וחוזרים לחיים, ואנחנו מרגישים את זה ממש, אנחנו מרגישים את זה כאן באילת, במסעדות, בהופעות, בבתי המלון, זה ממש ממש מורגש, וזה קצת לא נתפס. אחרי שנה כזאת שעברנו, אני לא מצליחה להקל את זה, שאתמול הייתי בהופעה עם קהל, כן, זה נראה לי פשוט אתמול ישבתי בבוקר עם מלל בתיילת, הצהריים, בוקר, כבר לא זוכר, עם איזה מיץ פירות. בלי סוכר, לא לסבך אותי בבית, מיץ פירות כזה וזה, אבל ישבנו ואנחנו מסתכלים אחורה קדימה, רואים תנועה של אנשים, רואים זה, והיה דבר אחד באמת רגע שהוא קוסם ומקסים, זה שאתה יודע שכל מי שנמצא באילת הוא ישראלי כמעט, הרוב. כן, אפילו סיפר לנו פה, סיפרו לנו כאן במלון שאפילו העובדים שלהם, הזרים, לא מגיעים, אין. פה כולם ישראלים, ואתה הולך בתיילת, אתה לא אלוהו או משהו. יש פה אלן, מה עניינים? ויש אנשים, וזה מה שיפה. יש אנשים. אנחנו חושבים שתפוסה עם אליהם. יש תיירות פנים נפלאה ומקסימה, ויש יהודים ולא יהודים, ויש דתיים ולא דתיים. אתה לא צריך עכשיו בפוליטיקה, בסדר. לא, אני אומר, אתה רואה את כלל עם ישראל באמת מטייל בתיילת, וגם בתוך בתי המלון. כולם מחוסנים, כולם תו ירוק, והדבר הזה הוא לא מובן מאליו. כי אני, הכותרת שתפסה אותי הבוקר, זה שבארצות הברית הייתה השנה הקטלנית ביותר בגלל נגיף הקורונה.
זאת אומרת שבמאה השנים האחרונות בארצות הברית בחיית אחוזי תמותה לא היה שנה יותר קטלנית מזה, וזה מעיד על הכל. אם במעצמה הגדולה ביותר בעולם, שיש להם את הטכנולוגיה המתקדמת ביותר... ושאנחנו אוהבים להיראות ארצות הברית בהרבה דברים. אז, אני מדבר על העצמי, אבל התפיסה אז היא... אז במקרה הזה, להיות מערבים. מדינת ישראל היא אמריקה. בהתמודדות עם נגיף הקורונה, מבחינת המרכאות של הדבר הזה, מדינת ישראל היא מקום ראשון כרגע בעולם בהתמודדות, וזה בהחלט בשורה נפלאה. רק צריך להמשיך לחבק ולהעריך את זה, כדי שבאמת אנחנו נוכל להיות לגמרי מאחורי הנגיף הארוג. לפני שתעדכן אותנו קצת מה קורה במערכת החינוך, כי גם שם פתחויות, כותב לי כתב 0404 בצרפת שפריז סגורה. וואו. הם מסתכלים מה קורה כאן, אני רואה אתכם בבית קפה, זה לא נתפס לנו בכלל שזה קיים. פרופסור עידית מוטות מיכילוב התראינה אתמול באחד הערוצים והודתה לראש הממשלה על החיסונים. אתם לא יודעים מה עושים לה מאז. כל הרשתות, מה קורה עם עידית? איך עידית מוטות אמרה דבר כזה, פרופסור מוטות? איך היא אמרה דבר כזה? תראו, חברים, זה בסופו של דבר, זה המציאות ואנחנו צריכים להתחיל להתרגל אליה. אגב, יש נתון מעניין שרוב הציבור הישראלי לא מאמין שסיימנו עם הקורונה. שכולנו בסימן שאלה גדול, אנחנו לא יודעים בסופו של דבר החיסון וכולי, אנחנו רק יכולים לקוות ולצפות, אבל רוב הציבור הישראלי לא חושב שאנחנו אחרי זה, אנחנו עוד לא מעכלים, זה עוד לא בתודעה שלנו. לא נכנס לנו לזה, אבל כן. אולי שיקפצו לאילת, האמת שלא צריך לקפוץ לאילת, לכל אחד ליד הבית היום פתוח בית הקפה, נכון. פתוחים הדברים, וזה בהחלט... אגב, שמענו פה אתמול שבאילת, לפחות על פי המידע שהם קיבלו, וככה שמענו כאן מהמנכ״ל פה, על פי המידע שהם קיבלו, לא הולכים שוב לסגרים, אנחנו זהו, ביציאה. כן. ככה הגדרה שהם קיבלו, ואני בעלי... לא, גם אנחנו רואים את הנתונים... את המקומות האלה מעדכנים גם טוב. אנחנו רואים את הנתונים אחרי... תשלים אותי, אחרי פורים. היה פה חשש גדול מפורים. היה לי חשש אדיר מפורים. כשאני ראיתי את המסיבות, אני כל כך כעסתי. אולי נגיד למרות פורים. כן. כי ברור ששם עוד היה איזה עוד משהו ולמרות זה. אבל אנחנו, משרד הבריאות די מופתע מהנתונים. זאת אומרת, די שידר חרדה. אני חושבת שבצדק, אבל... זה התרחיש האופטימי, אם כי עדיין צריך לחכות עוד כמה ימים לראות שלא הייתה התפרצות מאוחרת, כי גם היה... עדיין את שושן פורים וכדומה, אבל כן, כרגע התרחיש האופטימי קורה, ואם לא יהיה משהו באמת יוצא דופן, אז את פסח נוכל לחגוג כולם בחיק המשפחתי המורחב ולא רק המצומצם, והדבר הזה הוא בהחלט מעודד. רואים את השפעת החיסונים, חיכינו לזה הרבה, אבל עדיין צריך לשמור על ההנחיות ועל הריחוק ועל ההגבלות הממש הקטנות שנשארו, כדי שבאמת מדינת ישראל תוכל להמשיך, ומי שעדיין לא יתחסן יהיה חייב ללכת להתחסן, כי אם לא, אנחנו פשוט נראה עוד כמה חודשים, חלילה, איזשהם התפרצויות קטנות ומחודשות שיכולות לקחת אותנו אחורה. עד, אני מסתכל פה ככה לצדנו, אני מסתכל בלובי, יושבים אנשים. זה תמונות לא הגיוניות. ובלובי הזה, בבית המלון, צריך להגיד, כל מי שנכנס הוא עם תו ירוק. אין כניסה למי שאין לו תו ירוק. כן, כל מקום אגב, כל מקום. כל מקום שאתה הולך תו ירוק, אתמול הסתובבנו קצת הילד, חנויות, עם ישראל אוהב לעשות שופינג. אה, הסתובבתם אתמול? בטח. לא הזמנתם אותי. תבוא תלכי היום. הגעתי מאוחר, יאללה. הגעתי מאוחר, זה נכון. כן. לא, היא הייתה עדיפה לבלות בתל אביב, אחר כך נגיע לאילת, נראה מה פה ומה שם. אבל גם בכניסה הם שומרים על... קל מאוד, קל מאוד, הפיתוי הזה קל, כי אתה יודע שהם חוסנים, ואפשר לעשות מה שרוצים. חדר אוכל, מסכה וכפפות. ועדיין, כן, ועדיין בכניסה אתמול, חנויות, אומרים לך, נכון? אין ארבעה בחנות, שערו בחוץ. עשיתי לקנות משקפיים, אמרו לי, הוא לא נכנס. אמרתי, מי יגיד לי ריג'קטים? מה, אני לא קונה. אני צוחק. אבל הקפדה, ובמיוחד בעסקים הקפידים, כי זה הלחם שלהם. נכון. זה החיים נכון, שלהם, נכון. והם שהם חוזרים לחיים, הם לא רוצים לחזור אחורה. ברור, ברור. ואתה יודע, וגם יש פה אחריות שלנו כחברה. אין פה בכלל שאלה. אנחנו צריכים להיות אחראים על עצמנו. היה חשש בזמנו מזיופים, מכל מיני דברים. היה... אז... כנראה שזה נמצא בשוליים, אבל בסופו של דבר, יש לנו אחריות חברתית, וזה חייב להתנהל ככה. כן, יעקב מורגן כאן כותב שלא צריך להיות יותר מדי שעננים. זה נכון, עדיין לא צריך להיות יותר מדי שעננים. זה נכון, אף אחד לא בשעננות. העובדה היא, כמו שהוא אמר, אפילו חדר אוכל, שמים כפפות, לוקחים את זה, למרות שאנחנו יודעים שזה כנראה משם לא עובר, אבל אתם יודעים, אני חושב שקרה כאן עוד דבר. המודעות... לבריאות, המודעות, לשמירה. אני חושב שמסכה זה כבר דבר שיהיה לכל אחד בבית. כן. שאולי אתה תראה פתאום איזה שריפה, ישימו כזה... אתה מריח ריח שריפה בבית, ישימו מסכות. אני לא צוחק, כי נכנס למוח שזה...
סוג של מגן. אגב, יש מקומות בעולם שמסתובבים עם מסכות מפני נגיפים, נכון? סין, תאילנד, הרבה. שוטרים בתאילנד לא תראה בלי מסכות. אני רוצה להאמין שאנחנו גם את זה נוותר עוד תקופה, אבל אנחנו נוותר על זה. אבל אני מדבר על המודעות לנושא הבריאותי. כן, בוודאי. וגם החשיבה הזאת, הרי לפני שנה עמדנו בטורים של סופרים עם כפפות, וחיכינו ופחדנו שיגמר הנייר טואלט, והלחיצו אותנו שלא יהיה את זה ולא יהיה את זה. ומה לא קנינו? ופתאום הבנו את המודעות של מה זה ידית של תדלוק, ומה זה ללחוץ על כפתור במעלית, וידית של דלת בכל כניסה. והמיקרופונים שלא יכולנו להעביר, ומאיפה? זה השגעת אבל ההבנה, אבל ההבנה באמת שאנחנו רקמה אנושית אחת. זו ההבנה. זו ההבנה, ובאמת לוקחים את זה צעד קדימה. אני חושב שגם משרד הבריאות מסגל לעצמו הסתכלות אחרת. אבל צריך לומר שבהתחלה אני אזכיר לכם, אנשים זלזלו, אמרנו לא הולכים עם מסכות, אתם זוכרים? לא הולכים עם מסכות, לא הולכים. והיום אתה קולט שאנשים לא נעים להם לא ללכת עם מסכות. ודאי. זה פשוט לא, השתנה. זה לא רק כבר החשש מהכנסות, זה גם עניין ציבורי. היום אנשים מהירים אחד לשני. אנחנו מסתובבים גם ברחוב, גם במקומות, ואני הרבה פעמים נתקע באנשים שאומרים, שים בבקשה מסכה, אדוני. אם אתה נכנס למעלית ואתה רואה שם אדם ללא מסכה, אז אתה אומר לו, צא בבקשה החוצה, שים מסכה. והדבר הזה זה באמת אחריות סביבתית. אני רק רוצה להוסיף על שניכם שמדינת ישראל, מעבר לעניין הבריאותי, גם למדה להתמודד בתרחישי קיצון. לא עלינו אם עכשיו תפרוץ מלחמה או משהו, אז כל עניין הסגרים והגבלות והשילוב ידיים בין מספר מערכות לרבות משטרה וצבא, עובד טוב, שלא נזדקק לזה כמובן, אבל גם בדבר השלי הזה גם בדבר הזה, ואם נאמר תצא, אז בוא נצא, יוחאי, תוציא אותנו רגע להפתעתי. הנה, בשורה. בשורה, כן, הנה. לא, כל הזמן כותבים לי, אולפן פתוח חצי שעה, חצי שעה, שבוע הבא, שעה, זהו. טוב, אבל באולפן הפתוח הוא ככה עשה איזה פריסה על ה... אולי תעשה את זה שוב, זה פשוט אני אוהב לשמוע את זה. על מה? למישהו אולי פספס. כן. על איך בארץ שלנו יש הכל. תשמעי, איזה יופי, רגע שקט לא מפרים. כן, רגע שקט לא מפרים. קודם כל, רק צריך לצאת החוטה ולטייל ולראות איך באמת מהצפון, מהחרמון, יש לך עכשיו את האפשרות, אם תרצי כמובן, ללכת, לעשות סקי, ליהנות משלג, לרדת קצת באמת לאזור הביקה, הערבה, כמה שעות נסיעה זה, ואת מגיעה למדבר, ואת מגיעה לחמסין, את מגיעה לשרב. ובין לבין יש לנו גם את ים המלח, שזה אחד משבעת פילי תבל, או עשרת פילי תבל, זכה לאחרונה, המקום הנמוך ביותר בעולם. ויש לך גם את הכינרת וגם את ים התיכון, ויש לך את הנופים בצפון של רמת הגולן הירוקים, ויש לך פה מדבריות ואגמים נעלמים פה, ובסופו של דבר אנחנו קיבלנו פה ארץ זבת חלב ודבש, שרק צריך באמת לצאת ליהנות וגם לשמור. העניין של לשמור זה גם לשמור על הטבע וגם לשמור מבחינת כל אלה שרוצים שלא נהיה כאן. קיבלנו את המתנה הזאת, באמת את המדינה אולי היפה ביותר בעולם, שאם עכשיו את יודעת אנחנו נעלה באוטו ולא בטיסה ונצלם איזשהו קטע מהדרך ונעלה אותו לרשת החברתית, כולם יגידו וואו, איפה זה? זה פה, זה בארץ ישראל, זה לא באף מקום אחר בעולם, זה משהו שהתברכנו בו וצריך לשמור עליו פעמיים. חשוב להזכיר את הפעמיים האלה, גם על הסביבה שאנחנו נמצאים בחוץ, וגם שאף אחד פה לא ינגוס לנו באף שעל או איזה פיסת אדמה. איך אומרים? די, די, תמשיך. טוב, אבל זה באמת לנצל ולטייל. במיוחד עכשיו בתקופה הזאת שאין לך... בעד לפני שלושה שבועות, שלושתנו היינו בירושלים שהיה שלג. כמה זה היה? חודש? שלושה שבועות? כן, שלושה שבועות. כן. בדיוק שלושה שבועות. בוא, זה היה באולפן ולי קפו הפנים שנתתי לו דיווח מחוץ. כן, ואת הכפפות שהבאת לי אחד היה חור באצבע. ואני שיחקתי בשלג. לא, אבל היה כיף. זה היה חלוקת תפקידים בינינו. היה כיף, היה כיף. יש לך הכל באמת כאן, הכל בארץ המושלמת שלנו, וזה תענוג. אני רוצה... את יודעת, אני מסתכל כל הזמן, שאני מסתכל גם על התנועה של האנשים במלון, כן. וזה יפה וכיף, וגם הבנתי שהילד שקט צריכה להגיע, ואז אמרתי שנגיד לה שתקפוץ, שנשמע, איפה אתם הולכים לשבת? זה מעניין אותנו. אשרי המאמין, מה שנקרא. עכשיו אני אגלה, אתמול היה כאן נפתלי בנט, ביקשתי ממנו להגיע לשידור, הוא לא מעוניין, הוא אומר, 10 ימים אנחנו לא מדברים, שתיקה, כך אמר לי. הם לא מעוניינים. רגע, תסביר לי את התשובה הזו. אני אסביר לך. עד יום הבחירות הם לא ידברו? לא יודע, זה מה שהוא אמר לי. כן. זה מה שהוא אמר לי. אנחנו לא מתראיינים עכשיו. וגם צריך לומר ש... גם לפיד לא מתראיין, במפלגה שלנו.
וגם אם הוא רוצה להתראיין, הם לא מעניין אותי. מי שעושה לנו פה פוזות לערוץ, כי אין לו מה להגיד, כי הוא יודע שכל מה שנשאל אין לו מה להגיד, כי זה לא ליטופי שם. לא, אבל אפשר להסביר אחר, את העוצר רעיונות אם תרצה. לא, אני מסביר אותו, הנה, אני מסביר אותו ממש בקלות. אני חושב שאחד הרעיונות האחרונים שלהם בתקופה האחרונה זה היה אלת שקד אצלי בתוכנית הבוקר. כן. ושאלתי אותה 6 או 7 פעמים. שנגמר לה הקליטה ביהודה ושומרון. כן, כן, זה מאז אני חושב עשה להם סוויץ'. ושאלתי אותה, קודם כל היא תהילה ביהודה בשומרון, ואומרת לי איזה מקום וצריך לשמור. אז שאלתי אותה, עם מי תשמרו, עם העבודה ומרץ? עם מי תשמרו על המקום הזה? היא אומרת, ריבונות צריך. אמרתי לה, עם מי תעשו ריבונות? וכששאלתי על מנדלבליט לא הייתה קליטה פתאום. אתם מכירים את זה, אבל בואו נתמקד בנושא המרכזי, כי 6-7 פעמים שאלתי בשידור, וביקשתי רק תשובה של כן או לא. אמרתי, עזבי את ההסברים, הילד, ביקשתי תשובה של כן או לא. האם אתם תשבו עם נתניהו בממשלה? לא רוצה יותר. הבוחר מגיע, הוא רוצה לדעת. האמת, הוא יודע מכל המפלגות. חוץ מימינה. עכשיו, זו אסטרטגיה. למה? כן, אבל... למה? לא, אני אגיד לך, אני עושה את הפרשנות. כן. תגידו לי, לדעתכם אני טועה. למה? כי בנט ושקד, אם הם רצים לבד, כן? כן. עם טייטל ימין, כן. הם היו בסרט הזה לפני שנתיים, הם לא עוברים את אחוז החסימה. ברור. הימין לא מצביע להם. ברור. עזבו, עזבו משחקים. הימין לא הצביע להם, השאיר אותם בחוץ. והוא היה שר ביטחון. צריך לזכור, בכי רם שיכול להיות מבחינתו. אז הוא אומר, אוקיי, אז אני אגנוב קולות מרק לא ביבי עכשיו. איך גונבים קולות מרק לא ביבי? אני לא אומר שאני יושב איתו. אבל אני לא יכול להגיע לאולפן, לערוץ 20, והם שואלים אותי כל הזמן את אותה שאלה, כי מעניין את הציבור בימין לדעת, האם אתה תפרק את הימין ותהרוס לנו את המדינה, ותדאג לעצמך, או אם אתה תשב עם... והוא לא יכול לתת את התשובה הזאת, למה? כי אז הוא לא עובר את אחוז החסימה, כי אין מה להצביע לו. כי הוא עדיין בונה למחנה הזה של רק לא ביבי. וזה לדעתי רע. יש פה, תראה, כל ה... צריך להגיד את הדבר הזה, ואתם לא תאהבו לשמוע את זה, והצופים שלנו לא אוהבו לשמוע את זה. כשנפתלי בנט ואילת שקד לא עברו את אחוז החסימה, הם רצו על הטיקט של הימין הארדקור. הם הלכו על המשפטי, הם הלכו על הריבונות, והדברים האלה לא עברו. שימו לב היום גם לקמפיין הליכוד, לא מתמקד בדברים האלה. אני יודעת ממחות בחירות קודמות, שבסקרים הפנימיים של המפלגות הייתה הבנה בימין שהסיפור עם מערכת המשפט הוא לא מספיק משמעותי, ולכן המפלגות לא רצות על הדבר הזה. וצריך לשים את זה על השולחן. זה עדיין לא מספיק משמעותי, זה עדיין רק בגרעין של 10 מנדטים הקשה. אני אגב חולק עלייך, בואו אני אגיד לך למה. אתה יכול לחלוק, אבל אני באמת, אם יש לך את האפשרות לבדוק את הסקרים הפנימיים של המפלגות, זה ממש ניכר שם, ואחת הסיבות שימינה לא עברו את אחוז החסימה, ימין החדש בזמנו, זה העניין הזה שהם הלכו על הסיפור של בג"ץ. אבל אני אגיד לך עוד משפט. אני מצפה מימינה, קודם כל, קוראים לך, אם קוראים לכם ימינה, אז אולי תהיו קצת ימינה. זה לא רק הסיפור שהם לא אומרים משבוע עם נתניהו. אני אמרתי לך, ודיברנו על זה גם בשידור, כמה מפריע לי שאלת שקד רוצה להגיד שהיא תבנה עיר חדשה ביהודה ושומרון, והיא קוראת ליהודה ושומרון מזרח לראש העין. זה לא נתפס בעיניי. זה לא נתפס בעיניי. הם לא יכולים להתבייש במה שהם. הם לא יכולים לא לדבר על הדברים המשמעותיים ביותר. עכשיו, הסיפור הזה של פרנסה, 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 איפה אביר קארה? איפה סטלה ויינשטיין? לאן הם נעלמו החברה האלה? גם את זה הבאתם, הורדתם, הכל, אתם יודעים, הכל זה כוכבים רגעיים כאלה, הפוליטיקה הפכה... קארה, הבנתי שמגיע היום לאילת, אבל גם הוא לא יגיע להתראיין, לא ייתנו, הם לא נותנים, לא מתן כהנא, כולם ירדו מתחת לשולחן. אני לא מבינה מה זה פוליטיקה שלא מדברים. אבל אני אגיד לך למה אני חולק על מה שאמרת, שזה הגיוני, אבל למה אני חולק על זה? כי יש מפלגה שקמה רק בשביל זה עכשיו. כן. והיא בסקרים רצה יופי, הציונות הדתית. אני... משפטי וציונות דתית, כל מה ש... רגע, כל מה שהמציא וסיפר אז בנט בימין החדש ולא עבר, הם אומרים את אותו סיפור כאן והם עוברים, אולי בגדול. אז עכשיו תסכים איתי שאם הדבר הזה היה בלי... ואני בגלל זה מצביע להם, אני גם אמרתי, הנושא המשפטי, בג"ץ, גיור רפורמי, על זה אני הולך על המשפטי. אם הדבר הזה היה בליבת הימין באמת, למפלגת הציונות הדתית היו 10 מנדטים היום. וההוכחה של... אולי יהיו לה. אנחנו לא יודעים. בהצלחה. אם אנחנו בודקים סקרים, אנחנו לא יודעים. כמעט יצא לי הלוואי. בהצלחה. הלוואי, למה לא? מה? 4-5 מנדטים היום, אם הם יסיימו 5 או אפילו 6, זה יהיה מעולה. ועדיין, הדבר הזה של מערכת המשפט, זה נמצא בימין הקשה, זה נמצא בימין שבכל מקרה יצביע ימין. צריך להגיד את הדברים. אני רוצה רגע לחזור למפלגת ימינה ולהגיד לכם כמה דברים. קודם כל, זה שהם לא מתראיינים כמו לפיד, הם מזהים מגמה של התחזקות בסקרים, והם מבינים שברגע שאתה פותח את הפה, אתה רק יכול להזיק.
הם מעדיפים כרגע להמשיך ולשבת בשקט, שההתחזקות הזאת או תישמר לכל הפחות, או בסופו של דבר לא תהיה... אתה יודע מה קורה אחרי שתיקה ארוכה? בא נתניהו ולוקח את כל המנדט. יכול מאוד להיות, וזה גם מה שצפוי לקרות, גם ביש עתיד עם השמאל וגם בימין עם הליכוד. אבל יתרה מכך חשוב להבין דבר אחד. בנט לא עושה את מה שהוא עושה כדי להיות שר ביטחון של נתניהו. בנט באמת מאמין שהוא יכול להוביל את מפלגת העבודה, את מרץ, את כחול לבן, את יש עתיד. הוא באמת מאמין בזה. והוא באמת בטוח שאם הוא יצליח להביא מספר דו ספרתי של מנדטים בסופו של דבר, אני עדיין חושב שהם לא יצליחו, אם הוא יצליח להביא את ה-12-13 מנדטים, הוא יעשה הכל, כולל הכל, בשביל להחליף את ראש הממשלה נתניהו, גם במחיר שהוא יקבל רק שנה אחת בראשות הממשלה הראשון, זה מספיק לו, כי הוא יודע שהממשלה הזאת לא תחזיק זמן, גם אחרי חצי מזה. שנה היא תתפרק, הוא מבחינתו, הסייד שלו, הוא נרשם בספרי ההיסטוריה לזמן קצר כראש ממשלה, ואז מהמקום הזה הוא ינסה להניג את הימין. מה שהוא לא יודע, זה שברגע שהוא, כמו שבועז אמר, הוא פירק את האפשרות לממשלת ימין, כנראה הוא סייף. אגב, אני לא חושב שהוא בונה ומאמין שהוא יחליף עכשיו את נתניהו, אבל הוא כן בונה ומאמין שהוא יכול להפיל את נתניהו. כן. זה שני דברים, יערה. וזאת מטרה. שונים לחלוטין, כי... להפיל את נתניהו ואז המשחק פתוח לכולם. בדיוק. להחליף. בדיוק. אז זה לא מחזיק זמן. בדיוק. הם מבינים שברגע שאם הם מצליחים להגיע להפלת נתניהו אז... כולם עושים את זה. הם רוצים לפתוח את המשחק. תהיינה בחירות נוספות תוך כמה חודשים. נכון. וזה ברור לכולנו, בואו נשים את הדברים על השולחן, שימינה תהיה בגוש הזה להפיל את נתניהו. נקודה. חד משמעית. אחרת נפתלי בנט לי זה ברור, יש אנשים שזה לא ברור להם, בתוך הימין. כן. ואנשי ימין אידיאולוגיים שזה לא ברור להם, כי... אנחנו אמרנו כמה פעמים, יערה. תראה, פתאום הילד שקד, השבוע ראיתי אותה באפרת, בגוש עציון, מטיילת שם, רק מה, ממש לפני יומיים. מטיילים שם, באלון שבות וכו'. מה, פתאום נזכרתם ביהודה ושומרון ובגוש עציון? איך הגעתם שוב פעם ל... להם מספר 7 בעבודה הייתה נהגת. לא מעניין, כאילו לא, איך אתם בכלל יכולים לדבר על זה אם בגוש הזה אין את הליכוד ואין את הציונות הדתית, על מה אתם מדברים? למה לשקר? זה לשקר, זה פוליטיקה עם שקר, אין פה הגדרה אחרת. הסיפור לדעתי בועז בעשרה ימים שנותרו לבחירות, 11 ימים, זה אם הליכוד תצליח להעביר מנדטים מימינה לעצמם ובאמת לגרום לימינה להגיע לאזור ה-7-8 מנדטים, תקום כאן ממשלת ימין, כנראה שבנט יהיה שר ביטחון, ממלא מקום ראש ממשלה, שקד משפטים. אם הם לא יצליחו וימינה תהיה על הדו-ספרתי, כנראה שמה שאנחנו נראה כאן זה חילוף של בנימין נתניהו בראשות הממשלה, אבל שזה לא יחזיק זמן. אף אחד לא באמת יחליף אותו כראש ממשלה לאורך תקופה. פשוט מה שיהיה כאן זה איזשהו בלגן. טוב. אל תשכח שימינה בירידה לפני חודשיים וחצי. היא הייתה במספר הרבה יותר גבוה של מנדטים. ואתמול, היא עלתה באיזה סקר? לא, היא עדיין בירידה, בועז. הסוקר למעלה קובע. הם עדיין בירידה, אל תשכחו את זה. בוחן לב וכליות, יודע הכל. אנחנו... הם כבר היו על 19 מנדטים בסקרים, אל תשכחו את זה. לפני שר, אבל. לפני ששר נכנס למשרד. וגם אחרי ששר נכנס, הם היו על 13. כן, אבל מה שכן התברר כפלופ פוליטי גדול זה שר. כן. ממש אבל. כן. ממש, הוא חווה עכשיו... בהקבלה אני יכול לקחת את ההתמודדות מול נתניהו בפריימריז. כן. 75, לשמחתי, 20, אתה יודע למה לשמחתי? בראש, הוא מקבל בראש. לשמחתי, אתה יודע למה? לא בגלל האנשים ולא בגלל המפלגה, בגלל השנאה. כי כל מפלגה שתקום פה על שנאה בפוליטיקה הישראלית, הבוחר הישראלי יגיד לה, את זה אנחנו לא רוצים. ולא למדו את זה עוד משינוי של טומי לפיד. הוא היה צריך ללמוד את זה מכחול לבן, מהחברים שלו משמאל הוא היה צריך ללמוד את זה. אל תשכחו ששר שיבץ עד המקום 13-14 צו במפלגה, אנשים משמעותיים. מיכל שיר, צבי האוזר. מה זה משמעותיים? מה אני אגיד לך, משמעות? לא, זה אנשים... זה אנשים שלא היו עוברים אליו, לא היו באים לרשימה שלו, הם לא היו משוכנעים שהם יהיו חברי כנסת. לא, הם לא... אנשים האלה יהיו בבית. אז זה מה שאני אומר, אז זה לא משמעותיים. זה אנשים שלא משפיעים על כלום. הרשימה שלו היא רשימה חלשה. האוזר והנדל זו הבדיחה הפוליטית הכי גדולה. אנחנו ימין, לא נשב עם ממשלת ימין. כן. עזוב, זו בדיחה. אתם בימין יושבים עם אחד שאומר שהוא לא יושב עם הימין. אז איך אתם ימין, האוזר והנדל? בדיחה גדולה. זה מזכירים לשני החבובות למעלה, הסקנים האלה למעלה, שרק ברברים כל היום. ולא עושים. צבי האוזר, אם היה יודע שלא יהיה חבר כנסת, כנראה, על פי הסקרים האחרונים, הוא לא היה מצטרף לגדעון סער. ברור, בגלל זה אני אומר, הם לא משמעותיים. הוא יכול מאוד להיות שהוא היה מעדיף כבר לא להגיד רק לא נתניהו, והיה משאיר את הממשלה לעוד כמה חודשים. לא, הוא לא מעדיף, הוא גם יש לו את מה שאמרה את נגיף רק השנאה. השנאה. נגיף השנאה. טוב, אבל רגע, בואו נצא חברים להפסקות קצרה. אנחנו אנשים שוב מסתובבים ומטיילים, לא מובן מאליו.
וזה כיף לומר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. צריך להגיד, איך אנחנו הכי טובים בעולם. זהו, פשוט. קל. את יודעת שמה מצחיק? כולם יכולים לטוס אלינו, לא יכולים כי אנחנו לא נותנים. אבל כולם יכולים לבוא לישראל ולטייל בה, על הנייר. כן. וישראלים שמחוסנים ומסודרים, לא יכולים לטוס לשום מקום בעולם, לא ייתנו להם להיכנס. הכל סגור. פריז, לונדון, מדריד, ברס, הכל סגור. אתה באת לבאס אותנו על הבוקר? למה? בא לי לטוס קצת. לא, לא צריך לטוס. צפון, אילת. האמת ש... את גם טסה, יש לך מטוס היום חזרה, לא? את מסודרת, כן. הלל, ראש הממשלה צריך לטוס לאבו דאבי. נכון. היום זה קורה הסיפור הזה? אני לא שמעתי על הודעת ביטול, אבל אם אני יכול לנחש, אני לא חושב שהוא יטוס, אבל בואי נראה. אני אגב מעריך שהוא יטוס לכמה שעות. אני מעריך, כן? אנחנו לא יודעים. שראה את ראש הממשלה שרה נתניהו, תגיד לו תטוס. תטוס, וככה אני מעריך, אבל אנחנו לא יודעים. כל מה שהוא לא יקבל כאן יהיה מובן. כל מה שהוא לא יחליט, כל מה שהם יחליטו. זה טיסה לכמה שעות בסך הכל, וזו טיסה חשובה, וזו טיסה ראשונה של חבר בממשלה. חבר בממשלה עוד לא היה אף שר בביקור רשמי, ולכן הטיסה הזאת... היה הפעם קודמת בן שבת, לא מי היה? נכון, בן שבת היה, אבל לא חבר בממשלה, וטיסה מאוד חשובה, ואני באמת מקווה שהיא תקרה, כי יש כל הזמן התקדמות ביחסים בינינו והאמירויות, והדבר הזה סופר חשוב. ועוד הסק של נתניהו, שכמעט כבר פרח לנו, אתה יודע, כל ענייני הקורונה. או שהתרגלנו לסוג ההישגים הללו, ואסור להתרגל אליהם, כי אם היו אומרים לנו לפני כשנה שיהיו ארבע מדינות שאנחנו נחתום איתן הסכם שלום, והיו אומרים לנו ש... חלק גדול מהעולם הערבי כבר ידבר בכל רם על יחסים עם ישראל, גם אם לא בצורה שהיא על השולחן, אבל כן מודים שיש איזשהו שיתוף פעולה, אפילו דעת ברמת הלטוס מעל שטחן, אז היינו חושבים שזאת איזושהי הזיה. תשמע, והצלחנו להביא את ההישג הזה. לא הצלחנו, ראש הממשלה הצליח להביא את ההישג הזה, וזה לא דבר מובן מאליו בלשון המעטה בכלל. זה דבר גדול, זה דבר שההשפעה שלו, רוב עם ישראל לא יודע ומבין אותה. כי רוב העניין כאן זה שיתופי פעולה גם ביטחוניים, על פי פרסומים כאלה ואחרים, וגם הרבה מאוד שיתופי פעולה כלכליים שיכולים להזניק את ישראל קדימה. לא, זה גם שמירת הפרדיגמה וכל הסיפורים הפלסטינים וכו', אבל... יש, קנצלר אוסטריה היה פה בשבוע שעבר, והוא אמר לנתניהו משפט מדהים, באמת, שאני ראיתי את זה ואני באמת לא האמנתי. הוא אמר לו, בגלל השיחת טלפון איתך, אחת הסיבות המרכזיות הייתה שיחת הטלפון איתך, שאוסטריה נערכה לגל הראשון. שסגרתי אותה בזמן. זה מצביע על כך שנתניהו הוא באמת בקנה מידה. המנהיג הגדול בעולם. הוא המנהיג הגדול בעולם. הוא מתמודד פה. אני מרחה שנתניהו... המוערך בעולם. הסקרים עכשיו נותנים לו 28 מנדטים. אני לא מאמינה שהליכוד יסיים 28 מנדטים. נתנו גם פעם קודמת, אם את זוכרת, זה נגמר 36. בסקרים פנימיים של הליכוד זה קצת יותר, ולדעתי זה יגיע גם ליותר מה שמופיע בסקרים פנימיים של הליכוד. אבל... מעניין. אבל יש פה עניין שאנחנו בסוף מסתכלים על המפה הפוליטית. מי זה בני גנץ? מי זה יאיר לפיד? מדובר באנשים שלא מבינים פוליטיקה, לא מבינים מדינאות, לא מבינים ביטחון. אתם יודעים, אגב, גם תראי מה קורה במחנה ממול נתניהו. ניצלנו, האיש היה רמטכ"ל. תראי מה קורה במחנה ממול נתניהו. לפני כשנה, אם אני לא טועה, התמודדו ארבעה רמטכ"לים להיכנס לכנסת וקיבלו מספר דו-ספרתי של מנדטים באופן קבוע. והפעם אם בני גנץ לא עובר את אחוז החסימה, מאז הכנסת הרביעית, זאת הפעם הראשונה שלא יהיה רמטכ"ל בכנסת. תביני את התהפוכות שהמחנה הזה עובר. אומרים, טוב, בוא נביא גנרלים, העם אוהב גנרלים, ועכשיו אומרים, טוב, לא נביא גנרלים, נביא עיתונאים לשעבר ואנשי הייטק. זאת אומרת, מפלגת המקצוענים, בסופו של דבר... כשאתה משחק כן. מול מסי, כן? ולהבדיל נתניהו יותר גדול ממסי, כי בקטע של... אני מאוד אוהב את מסי. אתה יכול לאהוב עד מחר, אבל הוא יותר גדול ממנו, גם לאורך זמן אגב, לאורך תקופה. הוא יותר גדול ממנו, אבל כשאתה רוצה לשחק מול מסי, אתה שם שחקנים בריאל מדריד שהם יקרים מאוד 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 מאוד. עולים און טופ, אתה רואה זה לא הולך, אתה מחליף שחקנים. אחרי שנה לא הולך, מחליפים עוד שחקנים, מחליפים עוד שחקנים. אני לא עושה הגבלה לשם, כי את מסי אפשר לנצח. אבל זה מה שהם עושים עם נתניהו. כל פעם מביאים עוד שחקנים ועוד כסף. ועוד V15 ודרכנו וכל הקשקש הזה וקרן חדשה ומה לא מעורב נגד אדם אחד ו-119, כן? שרוצים את התפקיד הזה, כל אחד חושב שהוא יודע יותר טוב ואף אחד לא מתקרב אליו. זה אפילו לא מתקרב, זה לא מסי. יש לי ויכוח ישן עם בועז איך בני גנץ לקח פה 35 מנדטים. ואני אמרתי כל הזמן שהתקשורת הישראלית היא שחקן משפיע ולא יעזור. הם מצליחים לסובב פה את כל התמונה. וככל שאנחנו
מתקרבים, ככל שאנחנו עוברים מערכות בחירות, אנחנו במערכת הבחירות הרביעית בתוך שנתיים, הם נהיים יותר חזקים, יותר מוטים, ומערכת המשפטית ביחד איתם משפיעים פה על כל המשחק. אגב, הטיסה של נתניהו לאמירויות באמת תודה למנדלבליט שלא עצר אותה. הרי ללכת לקבל... לקבל עולים מאתיופיה הוא לא נתן, הוא לא אפשר, לא אפשר, כן, מי שם לו בכלל, איזה סמכות יש למנדלבליט לא לאפשר? כן. אבל טוב שהוא מאשר לו את הטיסה. אז אנחנו נחזור לוויכוח שלנו, אולי לא כולם מכירים אותו. אני לא שם, אני לא חושב שזה נכון. בני גנץ לא היה איזה קוסם מארץ. לא, ברור שלא. התקשורת הרימה אותו. לא, רגע, שנייה. קודם כל תקשורת פייק, התקשורת פייק לא משפיעה על שום דבר פה, ואני אגיד לך לדעתי ואני אומר את זה למה. כי עובדתית, הם הלכו כולם נגד נתניהו, עם כל התקשורת פייק, הוא קיבל עוד 3 מנדטים מבחירות לפני. עובדתית, עם כתבי האישום. זאת אומרת שהתקשורת לא משפיעה, נקודה. לא משפיעה. אם לא הייתה פה תקשורת כזאת מוטה, לא, אבל יערה, ותקשורת היא תמיד מוטה, אבל אם לא הייתה כל כך מוטה, נתניהו היה מביא גם 70 מנדטים אחרי כל ההישגים האלה. תראה איך מסתכלים עלינו בעולם, זה פשוט לא נתפס בכלל. תראה מה אומרים עלינו בעולם, ובישראל, אתה יודע, יש לי תחושה, אני משוחחתי עם אנשים במחנה הפוליטי השני, שקורונה זה לא פוליטיקה, אבל מתבכיינים ומתבכיינים ומתבכיינים. מה אתם מתבכיינים? תראו מה אתם חווים פה. יש לזה עוד חלק. והצד השני, הדבר הנוסף שדיברת עליו, זה המערכת המשפטית. כן. המערכת המשפטית בוודאי משפיעה, גם אם אנחנו לא שואלת אותנו. היא משפיעה בהרמון דברים, למשל... חונקת את המערכת הפוליטית. חונקת את ליברמן. חונקת את לפיד. היא אוחזת בגרונם של כמה אנשים. אוחזת בגרונם, מה זה אוחזת? כבר אין להם אוויר. יש במדינה מתוקנת, יאיר לפיד היה נחקר במשטרה על הסתרת פגישותיו עם מוזס. וגם על חוק ישראל היום. הוגשה תלונה במשטרה על זה, מסמסו. זה בבדיקה עמנו. הם לא עשו עם זה עד עכשיו שום דבר. צריך להזכיר. ניסנקורן. חוק ישראל היום. כל הסיפור שלו. לא חוקרים. יאיר לפיד זה גם חוק ישראל היום. חוק ישראל היום. הוא חלק משמעותי מהדבר הזה. יש פה 1,001,000 דברים. ממד החמישי. ממד החמישי. עכשיו רק, אתה יודע, תרמזו לו, תפרוש לגנץ, פתאום ממד החמישי צץ. אני אגיד לך, מה עם מייסדרים בבית היהודי? בזמן שבנט עמד בראשו. בסדר, זה לא, זה פחות. מבקר המדינה כנס את המפלגה בכמעט 1,000,000 שקלים במצטבר. אבל מבקר המדינה כנס 1,000,000 מפלגות לאורך השנים. זה עוד פעם, אבל לא, אבל השאלה אם זה פעולה, אני לא יודע. המערכת יחסים של... ומנדלבליט אמר, אני לא חוקר את זה אפילו. אז בוא נדבר על המערכת יחסים של מנדלבליט ושל הילד שקד בתקופת אותה שרת משפטים. את אמרת. שהם היו, בוא נגיד, יותר ממיודדים. ולדעתי גם הדברים נאמרו. כן, אבל יש תלונות במשטרה שהוא גם ליכוד וגם זה, ולא, זה לא כל דבר הוא מגיע לביצוי. אם לא צריך, תלונות במשטרה, תלונות הן חלק ממערכת פוליטית. שוב, אני לא יודע לגבי המקרה הזה. לא, אבל רגע, שנייה, יאללה, רק במשפט. אני צריך להגיד את הדברים. איילת שקד לא סתם לא מדברת על מנדלבליט. הם היו ב... היא בלי קליטה פשוט. לא, כן. הם היו, כשהיא הייתה שרת משפטים, הם היו שותפים לעבודה, עבדו בראש אחד, מה שנקרא, והרבה דברים עשו ביחד. ויש, אתם יודעים, זה, אנחנו רואים איך זה מתנהל. היה פה מאבקים בין, גם עם שי ניצן וכל המערכת הזאת, והילד שקד מצא במנדלבליט באותה תקופה שותף, והיום גם היא לא מצליחה, היא לא מעבירה עליו ביקורת, היא לא אומרת שהוא צריך לעזוב את תפקידו, כמו ששאלת אותה, היא לא אומרת את הדברים האלה. צריך להגיד, גם בתוך הבית היהודי, או לא משנה, אני כבר התבלבלתי מכל שמות המפלגות, בנט ואילת שקד, גם היו מחוברים למערכת המשפטית, וגם הצביעו על חוק ישראל היום. חברים, בוא לא נשכח את הדבר הזה, אני לא לוקחת להם את זה. מסכים לגמרי. נתניהו כל השנים עשה הרבה דברים, הוא לא עשה מספיק דברים כדי להגביל את המערכת המשפט. אבל היום יש הבנה אחרת במערכת הפוליטית, ומי שלא שם לב לזה, מי שלא קולט את זה, בבעיה גדולה. אנשי ימינה, וצריך לומר את זה, אני חוזר ואומר, וסיפרתי את זה פעם אחת, לפני רעיונות, תמיד שמגיעים, מבקשים לא לדבר על מנדלבליט. הם מבקשים. אני אומר את האמת, מבקשים. אז לפני שבוע לא קיבלתי את הבקשה. צריך לומר את האמת, כי די, נמאס. אין דבר כזה פוליטיקאי יבקש. הפוליטיקאי לפני שמושך את המשכורת שלו לא שואל אם אתם מוכנים להוריד לי חלק מהסכום. אין דבר כזה, די, נמאס כבר עם זה. מי שלא רוצה שלא יבוא להתראיין, אף אחד לא עושה טובות. בדיוק, לא עושים טובות. בדיוק, זה לא קיים. בדיוק, לא קיים. זה לא קיים, אתה יודע, יש הבדל בין פוליטיקאי שאומר לך, עשיתי כך וכך וכך, בוא נדבר על זה, ואתה אומר, אוקיי, יש פה איזשהו נושא חברתי חשוב, לבין פוליטיקאי שאומר לך, על זה אל תדבר. אין דבר כזה, אין. לא רוצים, אל תבואו, בדיוק. אספתי כמה, לקטתי כמה שאלות פייסבוק ככה שהרימו לנו, שואלים האם אנשים ילכו להצביע. תובנה שלך.
הבעיה בימין גדולה מאוד. ראינו אתמול נתונים שקיבצו, נתונים חדשים, ויש במעוזי השמאל אחוז הצבעה הרבה יותר גבוה. תמיד מי שרוצה להחליף זה אחוז הצבעה יותר גבוה, זה קודם כל קבוע. יש איזושהי רדמות בימין, ואנשים לא יוצאים להצביע, במיוחד במעוזי הליכוד, ולכן נתניהו עובד שם בשבוע האחרון. אבל אם אנחנו נשאר במצב הזה, אנחנו בבעיה. יש עכשיו מנדטים שנמצאים על הרצפה ולא יוצאים מהבית. נכון, אני מסכים לגמרי. אבל יש משהו שהוא כן נקודה אופטימית. זה אחד, משהו שבועז מדבר עליו הרבה, שיש הרבה מאוד ישראלים בארץ. יש מאות אלפי ישראלים שנמצאים, פעם ראשונה בהיסטוריה, כן. שרוב עם ישראל בבחירות נמצא כן. בארץ. זה אחד. ושניים, שבשלושת מערכות הבחירות האחרונות, הרבה מיהודה ושומרון לא יצאו להצביע, כי הם לא ראו שהיה להם איזשהו בית אידיאולוגי. לא, אבל היה שם נתון דווקא די גבוה, יחסית בסוף. לא, אחוז ההצבעה שם היו סביב ה-60, כאשר היה 68, 69 בשאר הארץ. אוקיי. אז אם פה באמת, בעיקר מפלגת הציונות הדתית, תצליח להביא אותם, הליכוד כרגע לא עושה שם קמפיין בכלל, אם היא תצליח להוציא אותם מהבתים, אנחנו רואים שני דברים. גם שהציונות הדתית כנראה תגדל, אני צופה לשישה מנדטים, וגם שאנחנו באמת נראה את הימין כולו מתחזק, ובואו נראה מה יקרה בימים הבאים בעניין הזה. טוב, זה יהיה בהחלט מעניין. צאו להתחסן כן. וצאו להצביע. צאו להצביע וצאו להתחסן. קונטרול, לא לעלות לנו על הקו כרגע. תודה. צאו להתחסן, צאו להצביע. אני חושב שיש פה כמה פרמטרים. אחד, הוא הזכיר מה שאני מדבר עליו, שיש מאות אלפי ישראלים נוספים שיקחו חלק בבחירות האלה, מבחינת האחוז, מבחינת הכמות. וההיגיון אומר שזה יותר מצביעי ימין, כי היחס באוכלוסייה הוא כן, כזה. כן, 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 אבל הודו, תאילנד, כל המקומות האלה שתמיד מלאים בישראלים. בוז, הכל נכון. אתה שואל את בתי חב"ד, הם אומרים לך, זה הרוב ימין. אבל שורה התחתונה עכשיו, לפי הבדיקות שעושים, גם המפלגות, כן, אוקיי. יש בעיה בהצבעה. הימין לא מספיק רוצה ללכת להצביע. יש פה בעיה מאוד מאוד גדולה. לדעתי, הציבור לא מספיק מבין שאנחנו באמת יכולים להיות עכשיו לקראת החלפת שלטון. אולי נסביר את זה לצופים שלנו, באמת, זה חשוב, כי גם כל אחד יכול להיות שליח וללכת ולומר, שאלו פעם את הרמב״ם, הוא כתב את המורה נבוכים. ספר קשה וקשה להבנה, אפילו הקדמה שלו, ובכלל נכתב בערבית בהתחלה, ושאלו אותו, איך אתה כותב כזה ספר שהרבה לא יבינו? אז הוא אמר, 10,000 לא יבינו, אחד הבין, היה שווה לכתוב את הספר. אז אם נשפיע על אחד, ועוד אחד ועוד אחד, זה כבר זה. חברים יקרים, אם אכפת לכם במדינת ישראל שלא תהיה מדינת כל אזרחיה, שיהודי כאן הוא יהודי, ולא מה שבגץ רוצה, שמסתנן יכול להיות יהודי, אם אכפת לכם מחיילי צהל, אם אכפת לכם ממיליון דברים, מחיי המשפחה שלנו, מכל הדברים שמקיפים אותנו, ממסורת ישראל, מהשבת, להמשיך לשמור על השבת הציבורית, יש לנו אחלה חיים, כל אחד, מי ששומר ומי שלא שומר, ההפסקה הזאת, השביתה הזאת, מנסים גם את זה להרוץ. אם אכפת לכם מזה שמכניסים חמץ בפסח לבתי חולים, פיתות, לא יודע, אנחנו לא חיים בלונדון ושוויץ. כל אחד עם האכפת הקטן שלו, ישראל השלמה, התיישבות, בנייה. אם אכפת לכם מהדברים האלה, לשמור על ירושלים שלנו, אם אכפת לכם, לכו להצביע. אנחנו אומרים לכם למי, אבל אם אכפת לכם, לכו להצביע. כן, לא, יש כאלה שאכפת להם שזה יפוך. תראו, יש פה, אנחנו עדיין בתפיסה של ימין ושמאל. אני לפחות רואה את המערכת הפוליטית כימין ושמאל, כי אני מסתכל בצורה עניינית, אני מסתכלת על דיון ענייני. גם אתמול השיחה שלנו עם אלקין, השיחה שקצת הייתה, אני אקרא לזה מוזרה, אני לא האמנתי שאני מדברת עם זאב אלקין, אני מכירה אותו המון שנים. באמת, תזכיר את הנקודות, באמת. כן, תכף נדבר על זה, אבל אני מסתכלת על, בגלל שאני מסתכלת בשיח ענייני, זה עדיין ימין ושמאל בתפיסה שלי. התקשורת והציבוריות הישראלית כבר מתייחסת ככן ביבי, לא ביבי. כשאנחנו אמרנו שהפוליטיקה הישראלית מתחלקת לכן ביבי, לא ביבי, אתם מדברים שטויות, ביביסטים. בזו לנו, זלזלו בנו. שופרות, אמרו שאנחנו היום שופרות. היום אפילו בסקרים שלהם הם מראים את ההוגה, כן ביבי, לא ביבי, הם הפכו את זה לכל כך מגוחך. והיום צריך להבין, גם מי שימין ונמצא במחנה רק לא ביבי, אז הוא במחנה להחלפת שלטון נתניהו. אבל יש משהו שגם צריך לשים אליו לב. זה שהקמפיין של לפיד עובד. מה הקמפיין שלו? להרדים את הימין. לא, וכרגע לא, הימין לא, רדום, לא, ודאי לא, שכן. לא, הקמפיין שלו זה שהתקשורת הישראלית תעשה קמפיין נגד חרדים. אנחנו גם חלק מהתקשורת הישראלית, יאללה. התקשורת הישראלית ברובה כן. עושה קמפיין נגד חרדים שמזניק את ליברמן ולפיד. אנחנו רואים את זה בסקרים בעלייה מתמדת במגמות. אין לפיד שום קמפיין, זה חרטה. לפיד מקבל מנדטים מאלה שהתרסקו מכחול לבן, נקודה. לא, חד וחלק. אבל מה, הוא לוקח מימין? לא, אבל
שמענו כרגע... ממערכת המשפט ומהתקשורת הישראלית. ומי שיגיד לי אחרת, הוא כאילו, הוא לא נמצא במדינה. בוא נגיד את המשפט אחד, רגע, סליחה, רגע, אלן. ראית את התחקיר פייק שהיה על ועדת החריגים? הם רכבו על הדבר הזה במשך חודשים. אל תצפו, לא תראו. הם ירכבו עליו במשך חודשים. השורה התחתונה, הבחירות הקודמות, זה כל הגוש הזה, רק לא ביבי, היה נגד ביבי ביחד. ראש הממשלה נתניהו פירק אותם. היום הם גם אחד נגד השני. בוודאי. זה לפיד נגד זה, זה נגד זה, זה לא היה בבחירות הקודמות. בוודאי. וזה פרמטר שלא מדברים עליו, צריך לשים אותו לשולחן. צריך לשים את הפרמטר הזה, בנוסף לכך, שמה שכל הגוש הזה מנסה לעשות, זה להרדים את הימין. כרגע נתניהו מנסה לעשות, או אני או לפיד. אבל הם, בצד השני, עושים את הדבר ההפוך. הפעם אין בן אדם אחד שעומד מול נתניהו. הפעם זה לא גנץ או נתניהו. זה לא כל מי שעמד שם לפני זה, בוז'י הרצוג או נתניהו. כי הם מפורקים, זה לא בגלל שיש משהו אחר. שברגע שיש מנהיג שמאל מובהק שעומד מולו, זה מחזק עם נתניהו. זה בגלל שהם מפורקים. נכון. אז כל אחד רוצה לקבל יותר. לפיד רוצה עוד מקום. אבל השורה התחתונה... בנט רוצה עוד מקום, שר עוד מקום, אז הם רבים אחד עם השני וכולם נגדו. השורה התחתונה, שאתם נגעתם בזה לפני שאני התחלתי לדבר, הימין כרגע לא מספיק מבין את גודל השעה. ואם הוא לא יצא מהבית ולא יבין שכרגע זה או עוד פעם ממשלת ימין, והפעם זה גם יכול להיות ממשלת ימין על מלא, שאנחנו כל הזמן דואגים לציין את זה, או שתקום פה ממשלת שמאל מובהק, לא כאילו, לא בערך, ממשלה שאולי שר ובנט יהיו שם, כמו, אבל תקום פה ממשלת שמאל. את מסכימה שזה כמו סיפור הקורונה, אם לא נטפל בעצמנו וניקח באמת את מה שיש, לא נקבל? לא נצא מזה? צריך, אמרתי, צריך להגיע להבנה שיש פה מחנה שלם שזה כבר לא ימין שמאל, הם שינו את החלוקה מבחינתם הפוליטיקאים, מבחינתם זה הפלת נתניהו. ושיסתכלו, שיסתכל הציבור הישראלי בזירה, במה שקיים כרגע, ויחשוב מי יכול באמת לעמוד במקומו מול איראן, מול האתגרים וכו'. תראו, אני רוצה להגיד כמה מילים על הרעיון עם אלקין. יש לנו זמן? יש לנו דקה וחצי. נמשיך את זה גם אחר כך. אז נדבר על זה אחר כך. אתה יכול להתחיל, כן, זה היה ארוך איתו. זה היה רעיון ארוך. חצי שעה, כמה הוא קיבל? אני הופתעתי מאוד מהמקומות שאלקין הגיע אליהם. אני לא ראיינתי אותו תקופה ארוכה, הם כמעט לא מגיעים להתראיין אצלי לפחות. ואני הופתעתי מאוד, אבל אנחנו נדבר אחרי הפרסומת, ניתן פה בהרחבה, במיוחד על סיפור עם המערכת המשפט, כי... אני חושב שהוא בעצמו לא יודע מה לענות. ראיתי אלקין שונה. אבל הבנת שהוא לא יודע מה לענות. זה לא שהוא שינה דעותיו. אני לא יודעת, אולי המניע של שנאת נתניהו, אני לא יודעת. אני לא מכירה, אני מכירה את אלקין כמה שנים, ואני מכירה את הדעות שלו, והופתעתי מאוד אתמול. כן, אנחנו מכירים היטב את הדעות שלו, ואני הזכרתי לו הרי בתחילת הרעיון. שבוע לפני שעברת, היללת ושיבחת את נתניהו אצלי באולפן, לא רק במקום אחר. לא רק זה, לא רק זה. הדברים הענייניים בנוגע למערכת המשפט שאלקין... חזרנו חברים, בוקר טוב ישראל כאן מאילת. בוקר טוב אילת. ומאחורינו עכשיו זה הלובי של המלון. קודם כל צריך להגיד תודה לליאור שהגיע אלינו, איש צוות שלנו, צלם שלנו, שמארגן פה את הכל, את כל מה שאתם רואים את השידור הזה. בצורה נפלאה. ליוחאי הבמאי ולזה. זה לא פשוט, ובוא נגיד. בזה, בטח, הם צריכים להתמודד גם עם העצבים שלי כל בוקר, זה לא פשוט. שידורי שטח, אלה, זה לא פשוט, אבל עושים פה עבודה נפלאה ודואגים לנו גם. כן, אז תודה לכולם, גם לכם שם בקונטרול בירושלים. תוכנית בוקר כל בוקר, אחר בוקר טוב ישראל בערוץ 20. תענוג, ובאמת שוב, ועכשיו אנחנו רואים, אנחנו, הצופים לא רואים, אבל הם ראו את זה אולי קודם, אנחנו רואים את הצד של הבריכה כאן, את המרינה, את האזור הזה. את האנשים שיושבים, אני לא יודע מה רואים במצלמה, אבל הנה רואים, רואים עוברים. כל פעם שאני מסתכלת, אני צריכה להזכיר לעצמי שאנחנו מתחילים לחזור לחיים. כן. בכל פעם. עכשיו אתמול הראש שלי היה ככה כמעט חצי שעה, כי ישב פה אלקין. עכשיו תעשי לי סדר, כן. תשמעו, מפלגת תקווה חדשה, אחת הסיבות להקמה שלה זה היה הקשר של האנשים שם עם מערכת המשפטית. אנחנו יודעים שגדעון סער יש לו קשרים מאוד טובים בפרקליטות, מיודד עם דינה זילבר מימים ימימה. באמת אי אפשר, יש באמת אין ספור דוגמאות, אנדל והאוזר וההגנה שלהם על מערכת המשפט וכל הדברים. עכשיו, אתמול אלקין ידוע כאחד שדווקא בקואליציה של נתניהו היה אדם שלא מתבייש לומר את דעתו נגד המערכת המשפטית ולהגיד על האגרסיביות שלה ועל המהלכים שלה. אתמול הוא יושב אצלנו ברעיון ואני שואלת אותו האם הוא כזאב אלקין יסכים לתמוך בחוק שיפסול לכהונת ראש ממשלה במידה והוגש נגדו כתב אישום. והוא אומר לי, כן, אנחנו מתלבטים בעניין הזה. עכשיו, המשמעות של החוק הזה, היא, זה כל כך לא דמוקרטי, זה כל כך שפל, זה כל כך נגד רצון הבוחר. בעצם הם באים ואומרים, נבחרי הציבור, אנחנו נחקוק חוק
שברגע שהיועץ המשפטי מגיש, מגיש כתב אישום, ראש הממשלה פסול מלכהן. עכשיו, יש חוק יסוד. מי שדן בחוק היסוד הזה באותה תקופה, היו אנשים כמו ציפי לבני, תומי לפיד, עוד אנשים נוספים שהיו, שהם בטח לא מזוהים עם הימין במדינת ישראל. אבל בפירוט של הצעת החוק, בחוק היסוד הזה, הדברים נאמרו בבירור. הדברים נאמרו בבירור. אנחנו לא יכולים לאפשר. אגב, גם רובי ריבלין, כמעט שכחתי. אנחנו לא יכולים לאפשר ליועץ משפטי או כל פקיד אחר לגרום לפשוט לראש ממשלה שנבחר על ידי הציבור, להצבעה הדמוקרטית, לליבה של הדמוקרטיה, פשוט לשבש את הדבר הזה. וברגע שהדבר הזה, ברגע שאלקין בא ואומר, כן, אני מתלבט בעניין הזה, זה אלקין שהפך את אורו. אין דרך אחרת להסתכל על זה. אבל הנקודה המרכזית בעניין הזה של קידום החוק, זה שהוא חוק פרסונלי. כן. זה לא רק למנוע בעתיד שאם מנדלבית או יועץ משפטי כן. אחר יגיש כתב אישום. זה לקחת בן אדם שהוא השחקן המרכזי ביותר כרגע במגרש הפוליטי, שהוא כבר 12 שנה הוא ראש ממשלה, ולחוקק חוק שימנע ממנו להמשיך ולעשות את זה, במקום שבקלפי ימנעו ממנו לעשות את זה. כן. וזאת הנקודה המרכזית. כן. אני רוצה עוד להתעכב על הדבר הזה, כי שאלתי את אלקין, למה שנית את דעתך? הרי אלקין היה באופן עקבי נגד החוק הזה, ושאלתי את אלקין, למה שנית את דעתך? הוא אמר, כי ראיתי מה קורה עם נתניהו, וזה ממש מצדיק את מה שאתה אומר, זה חוק פרסונלי נגד נתניהו. הם מוכנים לשבש את כל המהלך הדמוקרטי, בגלל האידיאולוגיה שלהם של רק לא ביבי. את יודעת, כתב לנו אתמול, אחרי התוכנית ששלחו לוואטסאפ שלי, של 0404, על אלקין. אמרו, אתם שמתם לב שבשידור הוא אמר לכם שנתניהו השתנה בשנה האחרונה. פתאום בשבוע האחרון, כן, זה, אבל... ואז מה אמרו לי? לא שמתם לב שהוא נתן לכם דוגמאות מ-2009. אז זה קצת לא בדיוק שנה האחרונה, אז מה הוא רוצה בעצם? ושאלתי אותו את השאלה הזה, אז למה איפה כל השנים היית? ושאלתי אותו שאלה מאוד פשוטה. אז אתה שיקרת בשידור שאמרת שנתניהו? זאת אומרת, משהו הוא שקר. או שמחרת לנו לוקשים שנתניהו הכי טוב בעולם ולא חשבת ככה, ושנינו יודעים שהוא כן חשב ככה. כן. או שזה צד השני. זאת אומרת, משהו אתה שיקרת שבוע, באותו שבוע. או שאלקין לא פשוט יודע. לא אומר לכם את האמת, שקרץ לו מסיבה כלשהי להיות מקום שלישי של שר עם הבטחות כאלה ואחרות, מאשר להמשיך להיות בליכוד, וכנראה בפריימריז הבא, לרדת. אז אני אומר לך שיש אחורה. גם דברים מאחורי הקלעים שקשורים לבחירות שהיו בירושלים ולכישלון שלו, וסיפור שצריך לחסות שם גם על הוצאות. יש שם הרבה דברים שמובילים אדם למקום כזה או אחר, לא כל אדם. שיקול אישי. מובילים פוליטיקאי, נקרא לזה. יש את השיקולים האישיים, וכולם שם עושים את כל המהלכים הפוליטיים שלהם ממקומות אישיים, כפי שאתה עכשיו... כן, עבר משר המים לשר האש. בוא נתקוף. מים, אש, אני יודע, כבר לא יודע. הכל קשור לאנרגיה. הוא אמר, יכולתי להיות שר האנרגיה. עגבניות. אני לא רציתי לבאס אותו בשידור, אבל עגבניות. זאת התשובה שלי למה שהוא אמר, כי זה לא נכון. וזה לא נכון, ומי שמכיר את המסע ומתן, או לא, בכלל לא היה, דרך אגב, לא היה מסע ומתן עם נתניהו. הוא אמר שהוא ביטל לשטייניץ. לא היה שום מסע ומתן בין נתניהו לאף אחד. נתניהו בא ואמר לכל אחד מהו, והיו כאלה נעלבי, והיו כאלה, אבל לא היה מסע ומתן עם נתניהו. ושטייניץ בהתחלה לא קיבל כלום. והוא לא קיבל כלום, לא בגלל שלא היה מקום לתת לו, אלא כי שטייניץ לא נעשה שום גיבוי, כמו היתר לנתניהו בנושא המשפטי. מסיבותיו האישיות. אנחנו יודעים את זה. צריך להגיד את הדברים האלה. מה, אנחנו משלמים להם כסף, למבחרי הציבור. צריך להגיד כסף. ואז, אחרי שכבר נתניהו הסכים לתת לו להיות שר, הוא אמר לו, אתה רק שנה וחצי בתפקיד. זה מה שהיה... בואו, אני מספר לכם, תאמינו לי שאני יודע. תוציא עוד. לא, אנחנו יודעים, כל הקשקשים, אני ויתרתי לו, אני מוכן להיות שר המים, ויתרתי לו. מי הוא בכלל שוויתר? מי זה אלקין? כאילו, בואו, עם כל הכבוד, הוא ויתר? הוא ויתר. תשמע, אלקין... נתניהו שואל אותו, הוא ויתר? צריך להגיד שאלקין היה... כשאלקין פרש מהליכוד, אני הופתעתי מאוד, באמת הופתעתי מאוד. היום אני מסתכלת ואני מבינה שהמפלגה הזאת, שמה שמניע אותה שנאה, אגב, שבסוף זה יצטמק. אתם יודעים, ממספר 9 במפלגת תקווה חדשה, מיכל שיר. כן. שמיכל שיר היום, אנחנו לא יודעים, אני ברכה שלי לא תיכנס. כלומר... דיברנו על זה, מיכל שיר, צבי האוזר, אופן ברקוביץ', דני דיין. מיכל שיר זו אותה חברת כנסת שבאצבע שלה פיזרה את הכנסת ביחד עם רם שפע, מיקי חיימוביץ' ואסף זמיר. הגיעה מתנשפת למליאה. הגיעה מתנשפת.
איתך במחניון. יש לנו חבר כנסת על הקו, אני מקווה שאת תשמעי גם. כן. אם לא פנטומימה. כן. חבר הכנסת אריאל קלנר, החיפאי, ליכוד, אלן, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. וואו, וואו, תקשורת מחיפה לאלת. אני שומעת חלש, אני שומעת כן, חלש. גם אני מאוד, קשה לי לשמוע. עכשיו יותר טוב. בוא ננסה שוב. כן, תצעק, כן. תצעק, צא למרפסת, תצעק, בואו להצביע ואז דבר איתנו. אתה שומע אותנו? אני שומע אותך מצוין. כן? עכשיו שומע, גם את שומע אותי. כן, כן, אני שומע אותך, אני שומע את עצמי פעמיים. גם אנחנו שומעים את עצמנו פעמיים, אנחנו... בואו ננסה עכשיו רגע. כן, אתם שומעים אותי? חבר הכנסת קלנר? כן, כן. קלנר? אלעד, כדאי לך. לא, כן, לא אתם טוב, שומעים אותי? אנחנו לא שומעים. או, הנה. שומעים, כן. קצת בעד, בוא ננסה, מקסימום בחירות חמישיות. הכל יכול להיות. טוב, איך אנחנו באמת מונים הליכה לבחירות חמישיות? שמה, אנשי ימינה לא רוצים להתראיין. בנט אומר, אנחנו עכשיו לא מתראיינים, הילד שקד לא מתראיינים. לדעתנו חוששים מהשאלה, האם הם ישבו איתכם. מה, כל כך לא אוהבים אתכם, קלנר? מה, בנט לא אוהב אותך? תראה, אני לא יודע ברמה האישית, אבל עצם זה שברמה הלאומית נפתלי בנט לא מסוגל, אני, שהוא מעדיף לשבת איתי, בקואליציה איתי, מאשר עם אבתיסאם מראענה, או באחת מהחברות של אבתיסאם מראענה, או מרב מיכאלי, ושתהיה שרה בממשלה, והוא לא מסוגל לבוא ולומר את זה בפה מלא, וכל הקמפיין שלו זה רק נגדנו, נגד נתניהו, אז תשמע, זה מפחיד. אני חושב שכל איש ימין, כל איש מחנה לאומי צריך לשאול את עצמו היום את השאלה הזאת. ואני אומר, עכשיו אנשים אומרים, מה נפתלי בנט והמפלגה שלו, מה הם ילכו עם השמאל, מה זה אנשים ימנים. אני רוצה להזכיר שנתניהו, ראש הממשלה, עמד במאי 2019 ואמר ליברמן שייך לגוש השמאל, אני הייתי בידו והיה לך אסון, התחילו לדחוק. וגם אחרים אמרו, מה, ליברמן? ועוד אם אתה זוכר, אחר כך אמרו, ליברמן אמר, ועוד עיתונאים צחקקו שם, זה היה לא נתפס, נכון. איש מקיסריה, איש מקיסריה, הוא קורא לאיש מנוקדים גוש השמאל, כאילו מי אמיר, ולגלג עליו, מי אתה בכלל שתגיד? טוב שאתה מזכיר את זה, שכחנו כבר מזה. לא, לא, הצחוק הזה של העיתונאים, זה היה מאוד נכון. לא, אבל איך ליברמן אמר, באמת, אני מנוקדים, אתם אומרים עליי זה? כן, והיום אנחנו רואים שליברמן הוא כבר נגד חוק הלאום, ואנחנו רואים שהוא היום כולם סופרים אותו כחלק מגוש השמאל, וגם התבייס בה כבר אין לו בעיה, וכל מה שהוא אמר בעבר זה לא מעניין אותו, הכל בסדר מבחינתו. אתה זוכר בפעם, ואני אזכח עוד נשכחות, בבחירות הקודמות, לפני הבחירות הקודמות, אנחנו צעקנו, ראש הממשלה כל פעם עם הלוח, בלי אחמד טיבי, בלי הרשימה המשותפת, אין לבני גנץ שום אפשרות להרכיב ממשלה, פעם אחר פעם. כל פעם מחדש, והם אמרו, לא, אתה לא תלמד אותנו גנרלים, אנחנו נלחמנו בטרור. קלנר, בנט הולך במורשת ליברמן? אני חושב שיש פה איזשהו סינדרום ליברמן, והסינדרום ליברמן הזה הוא היה הראשון, ואנשים הולכים בדרך הזאת, ואין, ואני שוב אומר, אין אפשרות לנפתלי בנט עם 10-11 מנדטים שהוא יקבל, לא יודע כמה הוא יקבל בסוף, אחד לכאן או אחד לכאן, להרכיב ממשלה בלי שמאל על מלא, עם כל השמאל, כן? יאיר לפיד ומרב מיכאל וניצן הורוביץ וכל החבורה הזאת. כן, אבל מה, אבל בסדר, זה אנחנו מבינים. אז זה לא השאלה אם אין לו אפשרות בלי השמאל. זה השאלה למה הוא מוכן ללכת עם השמאל. לא, אבל השאלה היא למה הוא מוכן ללכת עם השמאל. זה שהוא מקים עם השמאל זה ברור לכולם. יפה, אז קודם כל, לא, אני חושב שזה עדיין לא ברור לכולם, כי יש עדיין אנשים שאומרים לי, נו, באמת, בנט בסוף יבוא איתכם, בנט בסוף יבוא איתכם והוא יקבל יותר. לא, תבינו דבר אחד, ויש פה סכנה אמיתית, שאתם מעבירים קולות מהימין לשמאל, ואתם תקבלו ממשלת בלהות, לא ממשלת חלומות. והתחרות היא לא במי יותר ימני נתניהו או בנט, התחרות היא מי יותר ימני נתניהו יאיר לפיד. או מי יותר מוכשר, לא משנה, ומי יותר מנוסה. אבל זה מה שצריך להבין. עכשיו, למה בנט עושה את זה? אני חייב להגיד, תסלח לי שאני שומע את הדברים שלך, חבר הכנסת קלנר, וזה לא מי יותר ימני, אני אגיד את זה בצורה חריפה וקשה, תחרות היא מי יותר יהודי, או מי יהודי, כי הזהות שלנו כאן עומדת על הפרק עם בגץ, בין אלה שמוכנים למדינת כל אזרחיה, ויש כאלה בימין שכנראה מוכנים להצטרף לסיפור הזה רק כדי לקדם עצמם, לבין אלה שרוצים לשמור על המדינה שלנו. זה הסיפור של הבחירות האלה, ואם לא יבינו את זה, אנחנו באמת נהיה בממשלת, כמו שאמרת, בלהות. אני,
אתה יודע מה, זה הכל מהכל. זה גם, אם אנחנו נחליף את נתניהו ויאיר לפיד כזה, אחרי כל מה שהנשגים האדירים של נתניהו, הסכמי השלום והחיסונים, שזה משהו מטורף ברמה, אתה יודע, כל העולם מסתכל עלינו ויגיד, זה מדינה פסיכית. המדינה הזאת השתגעה. זה העם הכי פסיכי בעולם. ועצם זה שאנחנו נמצאים כפסע מהדבר הזה, זה רק בגלל שאנשים שמים את האישי לפני כל דבר אחר. עכשיו, הם מאשימים, במה שהם כל הזמן כביכול מאשימים את נתניהו, הם אלה שאשמים בו, בעצמם. כל הזמן האישי לפני הכל, וזה מטורף. אז בוא נשאל על האישי, בוא נשאל על האישי. חבר הכנסת קלנר, אתה מעריך שבסוף מחנה רק לא ביבי, אם זה גדעון סער שעכשיו שוב מעלה את הסוגיה הזאת, יכול להעביר חוק לפסילת כהונת ראש ממשלה במקרה של הגשת כתב אישום? אני חושב, קודם כל, זה חוק שהוא חוק אנטי-דמוקרטי, חוק שהוא הכל חוץ ממנהל תקין, זה להמליך את היועץ המשפטי, שימו עליו כתר על הראש וגמרנו. הפכת את הבן, הוא יכול לפטר היום ראש ממשלה. מטורף בכלל שהנושא הזה עולה פה לדיון. מה הם יכולים לעשות ומה הם לא יכולים לעשות? אני כבר לא מופתע משום דבר. אני באמת, אני אומר את זה, אני כבר לא מופתע משום דבר. המערכת כל כך השתגעה. אנשים שיש להם איזשהו רקורד, נקרא לזה ככה, אפילו לאומי, השתגעו לגמרי, הם תוך איזשהו פינוק, עצה להם הדרך, הכל, הכל אישי, הם רוצים להגיע עכשיו עם באיזה קיצור דרך. הם לא מסוגלים לשכנע את הציבור, בטח לא את הציבור הימני, אז באיזה קומבינה עם השמאל, עם 10 מנדטים, הם יתנו לשמאל לנהל את המדינה, ויכנסו, ועיקר להיכנס ללשכת ראש הממשלה ליומיים ולהיות עם הטייטל. זה מטורף לגמרי. תגיד, אתה מודאג מהמעטפות הכפולות? אני חושש מהכל. חבר הכנסת קלנר, כן. אני חושש מהכל. אני חושש, גם במעטפות הכפולות אנחנו נצטרך לפקח בכל הדרך, בכל דרך שהיא. אנחנו... תסביר את הסוגיה הזאת לצופים ולנו. כל נושא המעטפות הכפולות נספרות בכנסת. עכשיו, העניין הוא שלמעשה כל אחד יכול להצביע במעט, או לא כל, כמעט כל אחד, במצעיר שאתה לא מרגיש טוב, ואתה נמצא בקלפי שלו, בקלפי הביתית שלך, אתה יכול להצביע שם. והכל נספר אחר כך. עכשיו, אם בן אדם... עכשיו, אותם קלפיות... בוא נשים על זה דגש שנייה. חבר הכנסת קלנר, ברשותך המשפט, בגלל סודיות רפואית, כל אדם שמצהיר על עצמו שיש לו בעיה רפואית, בלי שיבדקו אותו, יכול להצביע, נגיד, הכתובת שלו בבאר שבע, והוא נמצא בתל אביב, כמו הרבה תל אביבים, הוא יכול להצביע בתל אביב, וזה נקרא חלק ממעטפות, זה לא הכל, אבל חלק ממעטפות כפולות. כן, כמובן, יש גם את החיילים. זה הלך וגדל. היינו סטודנטים, סיפורים, כל מיני הצביעו גם פה, גם שם. כן. יפה, אז עכשיו, אם עכשיו, כל הרעיון של מעטפות כפולות זה שהן חייבות פשוט קודם כל להיבדק ולהיות מוצלבות. קודם כל צריך להצליב אותן לכך, לאדם ולמקום המגורים שלו, למקום שזו תעודת זהות. עכשיו, אם הוא יבדיע פעמיים, זו עבירה פלילית, וכמובן הכל שלו חייב להיפסל ויש בעיה. עכשיו, אם לא בודקים את זה כמו שצריך, ואם לא בודקים את זה כמו שצריך... לא, בודקים כמו שצריך, רק לא אכפת להם. כן, אני... בודקים, אם המערכת המשפטית לא מוכנה להעביר לכם, להתירה, לראות את התוצאות של הבחירות הקודמות, אם היא לא מוכנה לתת לכם את החומר הזה, זאת אומרת שמעלימים מידע. זאת אומרת שבמודע הם יודעים שיש שם, אתה יודע, משחקים. אני לא רוצה להתבטא בצורה נחרצת, כי אנחנו... מה אתה מפחד? לא יתפסו אותך בגרון, אין לך כלום. לא, אין לי בעיה, תאמין לי, אני האחרון שיש לו בעיה לבוא ולהגיד, אני פשוט, אין לי את ההוכחה הנחרצת, אבל עצם זה באמת מעלה חשדות גדולים. בפעם הזאת יש התחייבות, הגענו בתקנות, זה לא בהתחייבות ולא בסומכים על כלום, יש את הנושא הזה של כל הפרוטוקולים יפורסמו. המשקיפים שלכם שיהיו גם, כן. המשקיפים שלנו יהיו גם כן, ואנחנו נהיה חייבים לבוא ולשמור במיוחד המעטפות הכפולות שיספרו בכנסת, כי הכמות שלהם גדולה מאוד, הן נספרות כבר כשיש אינדיקציה לגבי התוצאות, כי אנחנו מבינים כבר במעטפות, כשיש את המעטפות הכפולות כשהן נספרות, אנחנו כבר מבינים שיש, לא יודע, נגיד גוש הימין יהיה 61, 62, אנחנו יודעים איפה אנחנו עומדים, ואנחנו בהחלט צריכים לפקוח לכיוונים. חבר הכנסת אריאל קלנר, אני קודם כל ברמה אישית אני חייב להגיד לכם כאן על השולחן שאני יותר רגוע יהיה בבחירות האלה. אתם יודעים למה? כי לקחו שחקן חיזוק מאוד גדול בליכוד,
לנהל את כל הנושא הזה של הקלפיות, יחד עם קארי. זה את ראש העיר קריית אתא יעקב פרץ, ואני יודע איך עובד בבחירות, זה הדוק. לא זזים, מסודר, הכל טיק-טיק, מפקחים, יודעים, קשה לעבוד עליו. ואני מקווה שזה ישפיע ברמה הארצית, אני לא חושב שסתם נתניהו החליט לבחור בו כמי שיקח ונהל את כל העניינים האלה. אנחנו מקווים שנעמוד בפרץ. אני לא שמעתי, מי שמנהל את העניינים בוועדת הבחירות זה שלמה קרעי, לא שמעתי אם אמרת, אבל זה שלמה קרעי. אמרתי שיעקב פרץ מטעם הליכוד קיבל ייאוש הקלפיות. כן, ייאוש הקלפיות, אתה יכול לקפוץ מחיפה לאט, להגיד שלום. כן, אנחנו מדברים כל הזמן. חבר הכנסת אריאל קלנר, תודה רבה לך. תודה, חבר הכנסת קלנר. תודה. תודה לחיפה. אנחנו נצא להפסקונת קצרה, אחר כך ננסה להיות עם עוד כמה מרוענים מעניינים. מעניין. ביי ביי. חזרנו, בוקר טוב ישראל. כפליים, בוקר נפלא, תרתי משמע, צריך לומר, נתוני קורונה. כן, אז על פי דוח אמן, לא על פי משרד הבריאות, אבל אמן כמובן זה גוף רציני. אמן אמין. אמן אמין מאוד. מקדם ההדבקה הבוקר עומד על 0.85, שזה נמוך מאוד. לפני כמה ימים היינו על 1 ומעלה, שזה אומר שהמגיפה נמצאת בהתפשטות. שיעור החיוביים עומד על 2.9, שזה אחוז יחסית נמוך. לא היה לנו אחוז כזה כבר, אני לא זוכר את זה לפחות מחודש אוגוסט. וזה בהחלט נתונים מעודדים. אגב, צריך לומר, אמן לא מוציא בלי משרד הבריאות בתיאומים. כן. אז זה אותו דבר. בסופו דבר זה אומר שבצירוף העובדה ש-2,751 מאומתים התגלו אתמול, לאחר שכולכם זוכרים שעד לפני כשבועיים עמדנו על מספרים של למעלה מ-5,000, אנחנו בהחלט נמצאים בירידה, אפילו ירידה חדה, אבל כמו שנגענו בתחילת התוכנית, צריך לשמור על ההנחיות, צריך להמשיך ולהקפיד. כן, בסדר, אנחנו רוצים אבל לדבר על האופטימיות. זה גם יכול לעלות. בסדר, אנחנו כרגע בירידה, זה מה שחשוב לדבר על הירידה. אז בוא נתאר לצופים ולצופות את הגרפים שאנחנו רואים הבוקר. יציאה מתחלואה, מגל תחלואה השני, אנחנו רואים, אם זה, אם אנחנו מתחילים אחרי סגר, אז התחלואה נמוכה ויש עלייה מתמדת. עכשיו אנחנו יוצאים מגל שלישי והגרף נראה ככה. מדהים. תקשיבו, זה מדהים. זה לא קיים בשום מקום בעולם. זה לא נעשה בשום מקום בעולם. זה ייחודי למדינת ישראל. ובעזרת השם, בעזרת השם, אם לא תהיינה תקלות, אם לא עוד פעם איזושהי מוטציה לא עלינו, או משהו כזה, מדינת ישראל בדרך ליציאה מהקורונה. 0.8 מקדם הדבקה, זה 0.85. זה נתון נמוך ביחס למה שחווינו חודשים אחורה. פשוט מדהים. אתם מסכימים איתי שאם היינו עם יותר ממושמע, כבר היינו עם אחורה הכל? כן. ואם היה לנו תקשורת יותר אחראית, ואם היה לנו פוליטיקאים יותר אחראים, אנחנו לא היינו במקום הזה עכשיו. ששות כאלה ש... ששה כן. ביטון. פוליטיקאים שבקריצה אומרים, אני התחסנתי אבל, ואני שמעתי רעיונות שלה, היא לא יכולה להגיד אחרת, זה מה שהיא אמרה. אני התחסנתי אבל, וכל הדברים האלה, וכל מיני אלי אבידרים, וכל מיני אנשים חסרי אחריות. עזועים. ואפילו ראשי מפלגות שיש להם על המדף, בוא נגיד, לפי התיאוריה בוא נגיד, 7, 8, 9, 10 מנדטים, ולא עולים כל יום לשידור ואומרים לציבור, לכו להתחסן, זה אנשים חסרי אחריות. אני חייב לומר לכם שאם הייתה כאן ועדת בחירות נורמלית, כן. שאנחנו רואים את מי פוסלת תמיד ואת מי לא, כן. אבל אם היא הייתה באמת נורמלית ועובדת כמו שצריך, בבחירות אנשים כמו אלי אבידר ושאשה ביטון לא יכולים להתמודד יותר. במיוחד כי אם המדינה, אם ממשלה מצעירה ועם משרד הבריאות, לחסן את הציבור, לדאוג לשלום הציבור, והשניים האלה מסכנים את חיי הציבור, הם לא היו יכולים להתמודד בבחירות. וזה מה שהיה צריך לקרות במדינה מתוקנת. מסכים איתך לגמרי. במיוחד אלי אבידר, שאשה ביטון עוד אמרה את הדברים בקריצה, במיוחד אלי אבידר, אם אנחנו היינו במלחמה, כל נבחר ציבור שהיה יוצא נגד המדינה בעת מלחמה, הוא היה משלם על זה את הדין, אתה יודע, ציבורית ופוליטית. אני שמעתי אתמול את אלקין אומר לכם על הבמה, שלקחו את הסמכויות משאשה ביטון בחודש אוגוסט. אבל ב-19 לתשיעי, אוקיי, שהיינו פסע מהכניסה לסגר הקטלני ביותר, מי שזוכר חודש אוקטובר היה חודש היום עם למעלה מ-1,000 נפטרים מקורונה, שאשה ביטון ישבה באחד מהאולפנים והתווכחה עם פרופסור ברבש. התווכחה איתו ואמרה לו, מי אמר לך שנגיע ל-600 חולים קשה? מדינת ישראל אחרי חודש בלבד הגיעה ל-1,200.
1,200 חולים קשים. כמה ימים אחרי זה כבר התחזיות של ברבה שהתממשו? בוודאי. זה היה פרסה. הוא אמר עוד 10 ימים אחרי שבוע הם התממשו. שאשא ביטון עם הוועדה שלה עשתה נזק עצום להתמודדות עם נגיף הקורונה, וכמו שבועז אומר, אני מחזק את דבריו, היה צריך לאסור עליה להתמודד בכנסת מהסיבה הפשוטה, שההשפעה של הפעילות שלה פגעה פה בחיי אדם. מסכים לגמרי. הם פגעו ופוגעים עדיין בחיי אדם. אם בן אדם אחד לא מתחסן בגלל אבידר, הוא מסכן חיי אדם. נקודה. ולמה פוליטיקאים, אחר כך כבר הופעל עליהם לחץ, זה קצת השתנה, אבל במיוחד בהתחלה, למה פוליטיקאים לא קראו לציבור להתחסן? הכל פוליטי. בטח שהופעל לחץ. את יודעת מתי הם התחילו לקרוא? את זוכרת מתי הם התחילו? נתניהו היה אצלנו ברעיון בלעדי, שפתח את סבב הרעיונות האחרון, ושאלתי אותו, מה אתה אומר על הפוליטיקאים שלא קוראים להתחסן? נגמר השידור, פתאום כולם התחילו לנסות הודעות, להתחסן, להתחסן. הוא גם אמר, הפוליטיקאים. למה שאנחנו עשינו סרטון. סרטון עם כלל ראשי המפלגות, פנינו לכולם, מלבד איימן עודה. אני יכול להגיד לך שמרב מיכאלי הייתה הראשונה למשל ששלחה, אבל היו אנשים כמו יאיר לפיד וכמו אביגדור ליברמן. אנחנו עד עכשיו מחכים, עד עכשיו מחכים לסרטון שלהם. טוב, בסדר, כן, טוב. פוליטיקאים עם כל הכוח שלהם ברשתות, אפילו, אתה יודע, להוציא ציוץ, להוציא פוסט. שורה תחתונה, ירידה, התחלואה באופ, אופ, למטה, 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 למטה. זה גרף שאנחנו לא מכירים, זה גרף חדש, 0.85. וואו. מקדם ההדבקה. וואו, וואו. זה גרף שאנחנו לא מכירים. כפיים לישראל, אין לי מילים אחרות. ועכשיו כולם ביחד, לא רק נתניהו, כפיים לישראל. כן, השם גם פה. תראו, כל מי שנמצא במלון, מחוסן. כן, אנחנו אי ירוק. הוא עם תו ירוק, תו ירוק, מה שנקרא. אנחנו אי ירוק, כל... ועדיין כולם עם מסכות. כן. אם אתם רואים בלובי מישהו ככה אוכל בלי, זה הנועל, אבל כולם עם מסכות מקפידים עם התו הירוק. וזה ככה התבגרנו. צריך לעשות. למרות אבידר ולמרות שאשא ביטון. כן. אנחנו מנצחים את הקורונה, למרות השניים האלה. בוא, אז בוא נגיד מילה, ראש הממשלה, קודם כל שוב, נשלח בריאות איתנה לרעיית ראש הממשלה שרה נתניהו, דלקת שהיא בטיפול בבית החולים, שבאמת שולחים לה איחולי בריאות, ראש הממשלה שוקל האם לנסוע לאבו דאבי בעקבות מצבה הרפואי, אנחנו נשמע בזמן הקרוב עדכונים בעניין הזה. כן, אני מאמין שהיא תלחץ עליו לטוס, ונראה מה הם יחליטו שניהם, אבל הבריאות היא מעל הכל. בריאות עם ישראל, ובתוך זה גם אנחנו מאחלים לרעת ראש הממשלה רק בריאות מלאה. ראיתי שגם יאיר לפיד צייץ, נכון? נראית לי. נכון, יאיר לפיד בריאות, כל הכבוד. נכון. טוב, אנחנו עם הפסקה קצרה, מיד אנחנו חוזרים כאן לאילת. אתם יכולים לבוא, אנחנו פה, אנחנו מיד חוזרים. תבואו, תשבו איתנו. בוקר טוב ישראל מאילת, כיף כאן, כיף. אני חוזר ואומר את זה. למה אתה מוציא להם את העיניים? כל פעם חושבים פרסומת, אתה מוציא להם את העיניים. למה מוציא להם? יש מישהו שעכשיו צפה בנו בשומרון, הוא מוציא לי את העיניים, הוא רוצה להיות בשומרון גם. חסר, חיפה לא יפה, ירושלים. אני כל פעם שאני נוסע לירושלים, אני נוסע המון לירושלים. אני מתרגש כל פעם מחדש, באמת, בעליות לירושלים, לא יעזור כלום, לא יודע להסביר את זה. אין לזה הסבר. יש לזה הסבר, כן, אבל... אבל כאילו, את אומרת, זה לא הגיוני, כשכל יום אני נוסע יום אחר יום, אני עולה לירושלים, ואני מתרגש, לא יודע. מה שיש בנפש לכל יהודי, בועז. לא יאמין. לכל יהודי, כשהוא נכנס לירושלים, גם אני, שאני מוצא שם למעלה, אתה עולה עם הרכב, אין הסבר. מגיע לבית שלך ושל כל יהודי בעולם. כן, זה... תלוי, אל תשאל את בגץ, תלוי איזה יהודי. זה צריך לשאול אותם. עוד מעט הם יגידו שרק לאלה שעם הגיור הרפורמי יכולים לעלות לירושלים, הכל הם מסוגלים. אל תדבר על בגד, זה מסוכן. סתם, אני צוחקת. גרון, גרון, אבל תנו לנו רגע לסיים את השידור קודם. טוב, איך התנהלו הבחירות עם הנושא של הקורונה? מה מימו, איך מצביעים, איך זה הולך? אז קודם כל, הגדילו דרמטית את כמות הקלפיות. יש היום מכסה. אם בעבר היה אפשר שיהיו עד 1,200 מצביעים בכל קלפי, הפעם 650 בלבד. זה הזמן גם להגיד לצופים שלנו שוועדת הבחירות מחפשת עדיין הרבה מאוד עובדים ליום הבחירות. מה שבעבר הייתה מלחמה בכדי לעבוד, אז היום עם תקופה שיש הרבה מחוסר עבודה, כן. יש הרבה מובטלים שם ושלא עושים... לא, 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 רגע, אתה לא יודע מה אני רוצה לומר. יש הרבה בדגלים השחורים, בלפור, אין להם מה לעשות. סדרו להם לא, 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 שהם יישארו עם הדגלים. הם לא יודעים לרמות, אלה לא. שמישהו אחר ילך לקלפיות. לא, יש שם כמה כאלה ככה, את יודעת שלא משנה איזה פתק. אגב, שתדעו שוועדת הבחירות ביחד עם לשכת התעסוקה... למה את הורסת לי? טוב, אבל את צודקת האמת. ועדת הבחירות ביחד עם לשכת התעסוקה הבטיחו שזה לא יפגע בחל"ת ובדמי האבטלה למי שיעבוד ביום הבחירות. יהיו קלפיות באוטובוסים, יהיו קלפיות גם שיש שם... רק בגלל זה שווה ללכת להצביע, להיות, אתה יודע מה? הצבע וסע. חברים, יש לכם הזדמנות אחת בחיים. כן.
ולכל החיים לספר לנכדים שאנחנו הצבענו בשנה מוזרה עם קורונה, עם כפפות, עם לא יודע מה. לכו להצביע, זה פשוט להיות חלק מהמשחק הזה. לא עלינו, גם מאומתים ומבודדים יוכלו להצביע במתחמי הצבע וסע. כמו שהיה יבדק וסע, מגיעים עם הרכב, בן אדם עם חליפת מיגון, מביא לכם קלפי ניידת. מעניין איך ישמרו עליו, וזיופים. וואו, חשבתי על זה, אולי בשמאל באמת יגנבו את אלה שיגידו מבודד, והוא יגנוב מעטפות. נקווה שלא נגיע לשם. זה מלחיץ הסיפור הזה של מעטפות כפולות. השורה התחתונה... כן, כי זה המון מנדטים. צפויות להיות לנו כ-600,000 מעטפות כפולות, ועל כן אנחנו לא נדע, אולי רק בתוך חול המועד פסח, את תוצאות הבחירות הסופיות. ואני גם נותן כאן עוד נקודה, כל מי שמצפה הפעם ב-10 בלילה לראות את המדגמים ולדעת פחות או יותר איך הכנסת ה-24 הולכת לראות, כנראה שאלה לא יהיו מדגמים. המדגמים לא יהיו צמודים למציאות, אה? בלשון המתה. וגם, חשוב להגיד, גם לסקרים שקורים היום, הם סקרים שמתבצעים על ידי פאנל אינטרנטי. אין יותר סקרי טלפון בגלל שאין את המוקדים, בגלל הקורונה. פאנל אינטרנטי, מי שלא יודע, שולחים לך לינק למייל, נותנים לך עבור איזשהו תלוש מסוים את האפשרות להצביע ולהשפיע בין היתר על כמה תחומים ולא רק על בחירות. ועל כן יכול מאוד להיות שהיום אנחנו נמצאים באיזושהי תמונת סקרים שהיא לא מדויקת בלשון המתה, וגם המדגם של ערב הבחירות יהיה לא מדויק. ואנחנו אולי לפני איזושהי דרמה פוליטית שאנחנו לא יודעים לך לצפות אותה. בין 450 אלף ל-600 אלף מעטפות כפולות, זה משנה מציאות. כמעט 10 מנדטים. זה משנה מציאות. כן, זה מפלגה שלמה. חד משמעית. וגדולה, יותר משל שר אפילו. אנחנו... טוב, שאלה שאספתי קודם מהפייסבוק. מה השפן שביבי יוצא מהכובע ברגע האחרון? צריך לומר שנתניהו... אגב, יהיה שפן, אין לי ספק. שלנתניהו מחפשים כובע הרבה יותר גדול, יש לו כל כך הרבה שפנים. אבל אני כמעט בטוחה שבשבוע לפחות שפן אחד. בשבוע שלפני הבחירות אנחנו נראה פה איזה משהו שפן שפן. לא שפן שפן. שפן סלע. כן, כן, הולך להרחיק. יצוק כסלע. הולך להיות משהו. מה לעשות, השף פוליטי במדינת ישראל כמו יש רק... לא, אבל את יודעת, יש שפנים, הוא קוסם, זה נכון, יש שפנים ויש שפנים. יש שפן שזה קוסמות, שזה אחיזת עיניים, אבל יש שפנים שזה מציאות. הסכמי שלום זה לא שפנים. חיסונים זה לא שפנים. כן. כל מה שאנחנו רואים מסביב זה לא שפנים. כן. זה בנקרים, זה דברים, זה עובדות, זו מציאות. כן. אז אני, את יודעת מה, הייתי מחדד את השאלה, או משנה את השאלה של הצופה שלנו, של יובל. זה לא שפן. מה הדבר הבא שהוא יוצא מהכובע? לא שפן. אצל נתניהו זה לא שפנים, כי הוא באמת... אבל הוא קוסם על מלא מלא, מה שנקרא, עם איזה, איזה שופר אני, יאללה. אתם לא מבינים, יש כאן באלת חנות שופרות. הלכתי לחפש, אמרו לי, זה קטן עליי, אני צריך שופר יותר גדול שמתאים לי. אני שופר של נתניהו. שופר מלא, אנחנו שופרים של הקדוש ברוך הוא, שופרים של חיילי צהל, שופרים של ארץ ישראל היפה, שופרים של ראש הממשלה, כי הוא עושה טוב למדינת ישראל, ומי שלא טוב לו, שישים אוזניות ולא ישמע את הטוטוטוט שלנו כל היום. אנחנו כל היום שופרות, שופרות, מעללים, משבחים, נבל וכינור, הללו, מה לעשות? אנחנו במקום כל כך נפלא, כל כך נפלא, מקום מדהים. אני זוכר מה אמרו לפני כמה חודשים, לא יוכלו להצביע בבחירות. ודיברו דרך אגב לא לבחירות עכשיו, כי לא אמורות להיות עכשיו. אף אחד לא יוכל להצביע, כי המדינה תהיה מסוגרת. הכל פתוח. חמישה חיסונים עד ינואר. חמישה חיסונים בינואר. כן, לפיד, חמישה חיסונים. הוא התבלבל אבל עם המיליונים, נו. הוא היה שר אוצר כל כך טוב, שהוא פספס אפסים. פשוט לא יאמן. לגבי נתניהו, אני מבין על פי דיווחים מהדקות האחרונות, שכנראה הוא ידחה או יבטל את ה... כן, זה היה האימור שלנו, שכנראה... אתה יודע, שופרות גם מדייקים לפעמים. בריאות לפני הכל. שופר תמיד מדייק. שופר זה יש סדר. שברים, תהיה גדולה, תרועה, יש סדר. את הקטע עם השופר אני לא מקבלת בכזה קלות. אני במשך שנים שמעתי שופרות של שקרים, כל הזמן שקרים, כל הזמן הנדסת תודעה. זה מה שאני שמעתי, ככה אני גדלתי. זה לא השופרות, זה החלילים. חלילים. אנחנו שופר. כל שופר בוחר את הפה שתוקע בו. בסופו של דבר, מי שרוצה להיות שופר של דברים רעים, הוא שופר של דברים רעים, מי שרוצה להעלל את הדברים הטובים. למילה שופר אי אפשר לחבר רע. בוא נגיד את זה ככה. לחלילים וזה, לשופר. זה רק דברים טובים. זה מזכיר תמיד את השנה החדשה, את הדברים הטובים. אז אנחנו שופרות של דברים טובים. אז זהו, חברים, אנחנו ממש בדקה האחרונה של תוכנית הבוקר שלנו. עוד שנייה אנחנו נוריד את זה. הים קורא לנו. מזג אוויר, שופינג, חברים, מזג אוויר נפלא כאן באילת. פשוט תענוג, מזג אוויר נפלא בישראל. בכל מזג האוויר הוא נפלא בישראל, כי זו ישראל.
וכיף לנו ותענוג לנו. אלי ביטון רוזן, תודה רבה. תודה לך. יערה זרת, תודה רבה. תודה חברים. תודה רבה לכם, אנחנו כל כך אוהבים אתכם, אין לכם מושג. אין לכם מושג כמה. אנחנו שופר שלכם, של עם ישראל. זה הכי חשוב. אז בוקר טוב, המשך צפייה מהנה, ורק בשורות טובות ישראל. אמן, אמן, אמן. אמן.